טוב, שלום לכולם, לכל המשתתפים מרחוק בעיקר. אנחנו כאן בהרצאה הסמינריונית של אדריכל מוטי רואימי לתואר שני, ועומד להסתיים בקרוב. מוטי יציג תכף את העבודה וישמח לענות על השאלות. אני קודם כל אציג בקצרה את הנסיבות שבהם נגיד המחקר הזה נעשה. מוטי הוא מתכנן בעיריית תל אביב, נכון? אני צודק? והתחלנו את המסע הזה בשאלות כלליות שנוגעות להליכה בעיר, ושאלה עמוקה יותר שנוגעת להשפעה של אקלים על הליכה. האם אנחנו יודעים מספיק על הדבר הזה, מכיוון שהספרות האקלימית, לפחות המדעית, טוענת שיש השפעה שלילית ביותר על נגיד עומסי חום לתחושה שלנו, ולכן גם אנחנו מניחים שאנשים ילכו הרבה פחות כאשר הם מסתובבים בחוץ וחווים עומס חום קיצוני או עומס חום אפילו לא קיצוני. ואין לנו היום בספרות המחקרית יותר מדי מחקרים אמפיריים, במיוחד בהיקף שתכף אנחנו נראה, שיודעים לבדוק את ההנחה הזאת בתנאי אמת. ובסך הכל המחקר הזה בא לשאול שאלה פשוטה, אבל האמצעים שמוטי השתמש בהם הם באמת אמצעים ייחודיים, שאולי מוטי תרחיב אחרי זה, או תוך כדי תנועה גם, איך הצלחת להשיג את הנתונים, וכל התהליך, מכיוון שזה לא תהליך טריוויאלי, ובהחלט לא שיטת מחקר שהיא מאוד נפוצה. אני מציע שנתחיל, אנחנו נעבוד בצורה רציפה, זאת אומרת מוטי יציג את המחקר מתחילתו ועד סופו, ואחרי זה אנחנו נשמח לקבל שאלות. אתם יכולים גם להפנות שאלות בצ'אט אם יותר נוח לכם, אני פה במעקב, וזהו, אני מעביר את השרביט למוטי. שלום. אתה צריך לשתף את המסך, כן? יש, אוקיי. אז שלום לכולם, כמו שאור הציג, אני מוטי רואימי, אני אדריכל ומתכנן עירוני בעיריית תל אביב. את המחקר ערכתי בהנחיה של דוקטור אור אלכסנדרוביץ', והנושא הוא ניתוח מאגר נתונים גדול לבחינה אמפירית של השפעת האקלים על דפוסי הליכה ברחוב ראשי. אז אם אנחנו מדברים על עיר הליכתית ועל הליכתיות באופן כללי, אנחנו חושבים ומבינים שמדובר במרחק הליכה למוסדות חינוך, לצרכים היומיומיים שלנו למעשה, לגני ילדים, למקום העבודה, לאזורי בילוי, לקניות, וזה מה שהופך את העיר להליכתית. בשנת 2010, יחד עם פול קרנס, אני פרסמתי ספר שנקרא Rejoin Dublin, זה ספר על תכנון ואדריכלות, בתרבות תכנון בעיר דבלין. הספר הציע למדוד את איכות המגורים של המשתמש, של הקורא, ביחס לשימושים, ל-25 שימושים שנמצאים בקרבת מקום מגוריו. אנחנו הצענו מדד של 10 דקות מרחק, כך שהכל מאוד מיידי, בין אם זה בתי קולנוע, קניות, חינוך, דברים מהסוג הזה. אנחנו גם הצענו מדד ל-25 מהדברים הלא רצויים שיהיו במקום מגורים, וזה אפשר לומר שזה כבר לניתוח אחר. ב-2019, עם התפשטות נגיף הקורונה, הוטלו הגבלות על תנועת הולכי רגל. בחלק מהמקרים זה היה עד ל-100 מטר רדיוס, בערים יותר פרבריות זה היה רדיוס רחב יותר, אבל זה בכל מקרה הוא העלה את הדיון של מרחקי הליכה ועיר הליכתית בהיבט של הנחיצות. הנושא הפך להיות למעשה נושא
רווח בקהל לאו דווקא מקצועי, בקהל של תושבי ערים. וערים שונות בעולם החלו למתג את עצמם כערים הליכתיות, והעלו את נושא מדיניות של עיר הליכתית, של עיר 15 דקות, ה-X דקות, ה-20 דקות, היה כל מיני דקות למרחק, למדוד המרחק כמדד לאיכות המגורים של אנשים. אז אם אנחנו מדברים על עיר הליכתית, אנחנו יודעים שמדובר על חוויה, ולאו דווקא להגיע למטרה, אלא המהלך עצמו הוא חווייתי. אז אם לפני כן דיברנו על דבלין ועל יום יום בדבלין, שאחוז ימי הגשם הוא מאוד גבוה, אנחנו מדברים על חוויה שמלווה בגשם, ואם אנחנו כבר מדברים על חוויה מהסוג הזה, אז כדאי שהחוויה עצמה תהיה מעניינת, מסקרנת ורצויה. הרבה פעמים אנשים נכנסים לרכב שלהם כדי להגיע לסופר שנמצא מרחק הליכה או לכל מקום אחר כי יורד גשם. אבל אם הייתה הגנה מפני הגשם שהיא לאו דווקא ולא רק מטריות, אלא חוויה של צלילים, רעשים, של טופים, למעשה לחגוג את חוויית הגשם כמלווה של חוויית הליכה. ומצאנו כשסקרנו את הבחינה הזאת, מצאנו שזה קיים, יש פסטיבלי גשם בערים שונות בעולם, יש בטוקיו, יש בוונקובר, בערים מאוד גשומות, יש ממש חגיגה של חוויית הגשם. אז באמצעים יחסית של עיצוב עירוני יחסית די פשוטים, אפשר לייצר את החוויה הזאת כחוויה יומיומית. ואם אנחנו מדברים על תל אביב היא עיר עם עושי חום ואקלים אחר מזה של דבלין. כאן אנחנו רואים את רחוב קפלן, הוא אחד הרחובות העמוסים ביותר בנפחי תנועת הולכי רגל. והרחוב מאוד מאוד חשוף, הוא ללא הצללה, הוא חשוף לקרינה מהשמש ולעומסי חום גבוהים, בכל זאת אין הצללה. אז כדי לפנות לנושא ולמדוד את השפעת האקלים על חוויית ההליכה, אנחנו אימצנו מינוח מתחום הביולוגיה, מושג שנקרא מקצב צירקדי. מקצב צירקדי הוא דפוס שינוי מחזורי בפעילות של האורגניזם במהלך יממה השמשית, וכאן אנחנו מנסים לבדוק האם זה קיים ביחס לנפחי תנועת הולכי רגל ברחוב. האם לרחוב יש מקצב צירקדי בהתאם לתנועת הולכי רגל. אז ככה השאלה הראשונה היא אם ניתן להגדיר את המקצב הזה של רחוב לפי נפחי תנועת הולכי רגל, האם יש דפוס חזרתי של אותם נפחים, האם הוא שונה ואפשר להגדיר נפחים שונים לימי חול, לימי שישי ולימי שבת. שאלה נוספת שקשורה כמובן לאקלים היא האם ניתן לראות שינויים בכמויות הולכי רגל בהתאם לשינויים עונתיים ואלו של מזגי אוויר. אז האם זה קשור לאורך שעות היום, אור השמש למעשה, והאם יש קשר לתנאי אקלים לא נוחים כמו עומסי חום, קור או גשם. שאלה נוספת שאיתה אנחנו יכולנו לנתח ולבחון בעקבות הנתונים שקיבלנו, היא מה היחס בין נשים לגברים בנפחי התנועה, והאם ניתן לזהות דפוס חזרתי לפי רוב של מגדרי, לפי שעות. אוקיי, אז כדי לגשת לשאלה אנחנו צריכים לעבוד עם נתונים, ויש שתי שיטות מרכזיות לאיגום נתונים. אחת היא ספירה ידנית, היא לשבת בשטח ולספור עם קליקרים בנקודות שונות בעיר, שאנחנו מזהים שהם ראויים לספירה, הם משמעותיים מבחינת נפחים, ופשוט יושבים וסופרים את הולכי הרגל שעוברים לידך. עכשיו, זו דרך שהיא מאוד, היא יכולה להיות טובה, אבל היא לא נותנת תמונה רוחבית על הרחוב, היא מאוד מאוד מדגמית, כי רק בזמנים מסוימים אפשר לאגום את הנתונים, והיא לכן גם לא יכולה לתת לנו מענה על השאלות שאנחנו שאלנו. ושאלה אפשרות נוספת היא דגימת וידאו, שוב פעם בן אדם יושב מול דגימת וידאו וסופר את הולכי הרגל, גם שם זה מאוד מדגמי ולא נותן את התמונה שאנחנו רוצים לראות, שאנחנו שואלים על המצב הצירקדי של רחוב לאורך כל השנה.
שיטות נוספות, שיטות אחרות, היא כזו של ביג דאטה, של מסד נתונים גדול. יש למעשה 3 שיטות קיימות, אחת היא באמצעות תזרים וידאו ומערכת AI שמחוברת לתזרים וידאו, והיא מנטרת את הולכי הרגל באופן רציף, לתקופה שאותה אתה בוחן. זה למעשה לא מגע אדם, המערכת יודעת לעבוד באופן אוטומטי. בדומה לזה יש את החיישנים ואת הבלוטות. חיישנים זה האזור מנוטר שאתה רוצה לבחון, אתה מתקין את החיישנים באזור וסופר את כל מה שעובר ליד החיישן. זה יכול להיות לא רק אותו, רק אדם, זה יכול להיות גם, אתה שם את זה בגובה מסוים שאתה יודע שזה בן אדם ולכן אתה יכול לספור את זה, אבל אין לך את היכולת אימות של הנתונים. בדומה לזה בלוטות גם אין אפשרות, בלוטות או סלולר, אתה למעשה סופר את האותות שנקלטים ויודע ששם עבר אותו הולך רגל, רק שאתה לא בטוח אם זה הולך רגל או רוכב אופניים שיעט לרגע או שזה כלי רכב שתקוע בפקק, ואתה לא יכול גם לאמת את הנתונים האלו. לעומת זאת בווידאו אתה כן יכול, אתה יכול להסתכל על התזרים ולראות האם העבודה באופן מדגמי או לא, האם העבודה נעשתה נכון ומדויק. אז אמרנו שבתשתיות, אם אמרנו שבחיישנים אנחנו צריכים להקים תשתית מאוד גדולה ורחבה של תשתית, של חיישנים כדי למדוד, עם מצלמות המערכת הזאת כבר קיימת במרחב הציבורי, בתל אביב לדוגמה יש 4,000 מצלמות לפחות, ואתה יכול לבחור את המקומות האסטרטגיים שאותם אתה רוצה לנטר, לחבר את המערכת AI ולנטר את האזור, ולקבל כמות נתונים מאוד יפה. אנחנו במחקר שלנו עבדנו עם מערכת של סיינאפס, של חברת סיינאפס, זו מערכת Vision AI, בישראל היא מיוצגת על ידי חברת בינת, וככה נראה הדשבורד שלה, למעשה הממשק הזה, כמו שאתם רואים אפשר לראות את התמונה בלייב, והוא קולט כל ספירה שהוא עושה, הוא למעשה שומר אותה, ואתה עובר עליה ויכול לבדוק אותה גם בלייב וגם בקבצים השמורים. זה הפלט של באקסל שהמערכת יודעת לייצא, אתם רואים כאן את הספירה של אותה, לפי מספר סידורי, את הזמן, את השעה, את המצלמה, את הכתובת, ואם זה הולך רגל או רוכב אופניים, כאן אנחנו רצינו לספור רק את הולכי הרגל, ואם זה קבוצת הגיל עליו משוייך לפי הניטור שהוא עורך, ואם זה גבר או אישה. הייתה לנו הזדמנות בפרויקט הזה, במחקר הזה, להיעזר בשתי מצלמות למעשה מתוך 3, היו סך הכל 5 מצלמות, המיקום הוא רחוב קפלן, תכף אני אסביר למה נעזרנו בשתי מצלמות, אני אכנס לזה יותר מאוחר. רחוב קפלן, כמו שציינתי מקודם, הוא אחד הרחובות העמוסים ביותר בתנועת הולכי רגל, הוא אזור המאר, מרכז עירוני ראשי, לצד משרדי ממשלה שאנשים צריכים להגיע לשם, זה המקום היחיד או מרכזי שבו הם יכולים לקבל את השירותים הציבוריים, זה ליד מאר סורונה, ליד מאר עזריאלי, לצד הקריה הצבאית, הבסיס הצבאי הגדול ביותר במדינה, לצד תחנת הרכבת השלום, וזה הציר, זה ציר מעבר, רחוב מעבר ראשי שמחבר בין תנועת הסעת המונים למרכז העיר, כך שזה מסביר את היקפי התנועת שעוברים, נפחי תנועת הולכי רגל שעוברים. בניתוח שערך דוקטור אור אלכסנדרוביץ' נמצא שהרחוב הוא אחד החשופים ביותר לקרינת שמש ועומסי חום, גם בעיקר בגלל מחסור בהצללה פיזית שנמצאת בשטח, אבל גם כמובן בגלל המנח של הרחוב, הוא מחבר בין מזרח למערב, הוא למעשה הוא חשוף לקרינה שמשית במהלך כל שעות היום, ואין הצללה פיזית בשטח ואין מגדלים צמודים שיכולים לרחוב שיכולים לייצר את ההצללה הזאת. למעשה הבינוי הצמוד לרחוב גם מדרום כמובן שזה פחות משפיע, אבל מצפון בעיקר זה של הקריה והוא נמוך.
אז אם כך, אמרתי שיש 3 מצלמות שבהן נעזרנו. מצלמה, אני אתחיל מכך שמצלמה 5 לא התאימה למחקר שלנו, כי למעשה קלטה צומת רחובות, למעשה זה 2 רחובות, רחוב קפלן ורחוב נוסף פנימי, ולכן הספירה לא מייצגת את רחוב קפלן בלבד. מצלמה 1 ומצלמה 2 כן התאימו. מצלמה 1 הספירה הגיעה לכ-2.5 מיליון הולכי רגל בתקופת הניטור, שזה מאוגוסט 2022 ועד אוקטובר 2023, למעשה 15 חודשי ניטור. מצלמה 4 ספרה כ-2 מיליון. הפער בין המצלמות מעיד על המיקום של המצלמה, שיש לו השפעה על תנועת הולכי רגל. זה אומר שאם אנחנו עושים בדיקה מדגמית ואנחנו קובעים את המצלמה או את הספירה בנקודה מסוימת, אנחנו לא יודעים מה קורה בהמשך שלה. יש לכך השפעה מאוד משמעותית, כמו שרואים כאן, של 500,000 הולכי רגל ב-15 חודשים. זה יכול להיות בגלל סיבות פיזיולוגיות של מיקום הרחוב, פניות לתוך המתחם, דברים מהסוג הזה. אז אם ככה אנחנו קיבלנו את הנתונים בטבלה כמו שהצגתי מקודם, אותם אגמנו וערכנו מעין מפת חום בטבלת אקסל. אפשר לראות כאן ב-X את השעות וב-Y, בציר ה-Y, את החודשים והשבועות. בימי החול אנחנו נעזרנו בכלי נרמול סטטיסטי שנקרא Z-Score 3, הוא למעשה הוציא החוצה את כל נפחי התנועה הגדולים, שהופיעו בתקופת ההפגנות, או אם זה בשבוע הגאווה, או שבוע הספר, כל התעצבויות גדולות של הולכי רגל שהם למעשה לא הולכי רגל. בימי שבת, כמו שאנחנו רואים, עד ינואר זה הנורמטיבי, אבל מינואר יש לנו את תקופת ההפגנות הידועות ברחוב קפלן, כך שהקפיצה שאנחנו רואים באמצע חודש ינואר היא לא מייצגת הולכי רגל, היא מייצגת הפגנות והתאספויות של אנשים. אפשר לראות כבר בשלב הזה שיש 3 מקצבים צירקדיים, אחד לימי חול, אחד לימי שישי ואחד לימי שבת. ואם אנחנו מסתכלים על ימי חול, אפשר לראות שיש קפיצה מאוד גדולה בעונה החמה, למעשה ממאי הלאה יש קפיצה של הולכי רגל. הנפחים כמעט מכפילים את עצמם בכמויות. במצלמה 1 זה יותר דרמטי ממצלמה 4, כנראה בגלל המיקום שלהם. כדי להדגים את הפערים האלו, אנחנו יכולים לראות כאן בגרף התלת-ממדי את הקפיצה הגדולה. כמובן בחודשים, כמו שראינו קודם, בחודשים של מאי הלאה, זה צומח וזה הגבעה שמופיעה כאן בתלת-ממד. אם אנחנו עורכים בדיקה של העונה החמה מול העונה הקרה, אפשר לראות שיש 2 נקודות C, אחת בסביבות השעה 8 בבוקר, ואחת בסביבות 6-7. נקודות ה-C של אחר הצהריים, 6-7 בערב, הן משמעותיות בהרבה יותר מאשר זו של הבוקר, ובאופן חד משמעי אפשר לראות את הפער שיש מהעונה החמה לעונה הקרה, על אף שהמקצב הוא אותו מקצב, ההיקפים הם כמעט כפולים בשעת השיא. שזה די מפתיע ואולי אפילו פחות אינטואיטיבי מאיך שניגשנו לנתונים. בהתחלה חשבנו שככל שחם, כך אנשים יופיע פחות בהליכת רגל, זאת אומרת האקלים ישפיע, או נושא החום ישפיע על נפחי תנועת הולכי רגל. אבל מסתבר שזה לא בדיוק המצב. אם אנחנו רואים את ימי שישי וימי שבת, קורה כאן משהו מעניין ביום שישי במצלמה 4. כמו שהסברתי, הרחוב הוא רחוב שמחייב הרבה אנשים ללכת בו, ככל הנראה, בגלל השימושים שנמצאים לאורכו, בין אם זה הקריה או קריית הממשלה, שיש שם
שימושים ציבוריים הכרחיים שכנראה אנשים צריכים להגיע לשם, או אם זה לתחנת רכבת השלום. ימי שישי הם ימים יותר נינוחים אפשר לומר מבחינת הפעילות של הרחוב, זה בעיקר יותר לבילוי ופחות לצרכים האלו הציבוריים. ואפשר לראות שיש עלייה במצלמה 4 דווקא בעונה הקרה לעומת העונה החמה. זה הזמן היחיד שבו אנשים יכולים לבחור אם ללכת לשם, ככל הנראה יכולים לבחור אם ללכת לשם לצרכי בילוי, פחות מהצרכים ההכרחיים. מצלמה 4 היא למעשה משקפת את מה שאנחנו חשבנו שנראה מראש, שנראה שככל שנינוח יותר, כך יהיו נפחים גבוהים יותר. מצלמה אחת מייצגת פחות או יותר למעשה לאורך כל ימי השנה את אותו ממוצע. אפשר לראות שנקודת השיא היא מופיעה בצהרי היום, ואז פוחתת בערב. מה שכן מעניין הוא שבלילה שבין חמישי לשישי רואים את הירידה מהלילה אל תוך הלילה בכמות נפחי תנועת הולכי הרגל. זה כנראה באזור 12 בלילה ביום חמישי, זה עדיין אזור בילוי, סוף השבוע מתקרב, אנשים עדיין נמצאים שם עד לשעות הלילה המאוחרות. ימי שבת, אנחנו ראינו מקודם שעד לינואר הממוצע הוא פחות או יותר אותו דבר לאורך כל שעות היום, מסביבות הצהריים עד לערב. כאן אנחנו רואים, למעשה התופעה כאן מציגה בעיקר את תקופת ההפגנות שבערב, בשעות 7 בערב, את הקפיצה המשמעותית של הנפחים, ולכן אנחנו יכולים להתייחס לזה כאל התאספויות של הולכי רגל, למעשה של הפגנות. בגרף הזה, בתחילת אנחנו רואים את עומסי החום, ובאדום את הולכי הרגל. אפשר לראות כאן שככל שעומסי החום גדלים, כך גם נפחי תנועת הולכי רגל, שזה שוב פעם, זה קורה בהלימה לא צפויה ופחות אינטואיטיבית. ואם אנחנו מתייחסים לאירועי גשם, זה נראה כמעט ואין השפעה לנפחי תנועת הולכי רגל, על הגשם, על נפחי תנועת הולכי רגל. היום שלפני הוא פחות או יותר היום שאחרי, ובאותו יום של האירועים עצמם, כנראה שהמטריות עושות את העבודה מספיק טוב. אבל יחד עם זאת, כמו שציינתי, גם בדבלין ההמלצה שלנו הייתה כן לייצר חוויה נעימה, מזמינה אפילו, של הולכי רגל, כדי שהחוויה לא תהיה רק מתוך התגוננות, אלא דווקא בתוך סוג של, אפשר לומר אפילו שמחה, סוג של לחגוג את הגשם, את אירועי הגשם בצלילים, ברעש, באמצעים של עיצוב עירוני, אפשר לייצר חיפויים מסוג מסוים שמייצרים, שאנחנו בעצם מקשיבים לרחשי הגשם ונהנים ללכת באירועים האלו. אחד מהכלים שקיימים במערכת ה-AI הוא ניטור על פי מגדר. בבחינה שאנחנו עשינו באימותים של הנתונים, הייתה הסתרה מסוימת על מנת לשמור, של הפנים של הולכי הרגל, על מנת לשמור על הפרטיות של הולכי הרגל, ולכן האימות הוא חלקי. מה שהצלחנו להבין זה פחות או יותר מה שאנחנו רואים כאן. כמו שאנחנו רואים, הספרות מדברת על כך שככל שרחוב או אזור, החוויה היא בטוחה, תהיה שם עלייה של נפחי תנועת רגל של נשים לעומת גברים. אנחנו יכולים לראות כאן שבאדום זה כמות הנשים, בכחול זה כמות הגברים, והעוצמה של הצבע מייצגת את ההיקפים. ככל שיש אדום חזק יותר, יש יותר נשים, ככל שיש כחול חזק יותר, יש יותר גברים. אפשר לראות שבמהלך היום, במרבית הזמן, יש ממוצע פחות או יותר זהה, אולי עם נטייה יותר לנשים. בלילה יש יותר גברים, אבל מינואר במצלמה אחת, בלילה הגברים למעשה נעלמים,
ובחודש ינואר בלבד, במצלמה 4, הגברים גם כן שוב פעם נעלמים. יוני, לא. סליחה, בכל יוני, טעות, בכל יוני הגברים נעלמים. אנחנו לא יכולים להבין למה זה קורה, כנראה שיש עבודה שנדרשת עוד על האלגוריתמים של המערכת, אז זו התמונה שקיבלנו כרגע, וזה מעניין לראות מה קורה ומה המערכת עצמה יכולה לתת לנו. אז אם זה ככה לסיכום, קיים מקצב צירקדי יומי של תנועת הולכי רגל ברחוב, והוא שונה בימי חול, בימי שישי ובימי שבת. מספר הולכי רגל גבוה משמעותית בעונה החמה לעומת העונה הקרה, ושוב פעם דווקא בגלל זה צריך להגן על הולכי רגל, לייצר בעבורם סביבה נינוחה ומגינה ובטוחה מעומסי החום, באמצעים של הצללה ואחרים. אירועי הגשם החזקים לא השפיעו על מספר הולכי רגל ברחוב. שוב פעם, ההמלצה שלי היא לייצר איזושהי חוויה שהיא added value, שהיא חוויה עם ערך מוסף, וניכרו הבדלים בדפוסי התנועה של הולכי רגל בנקודות שונות לאורך אותה מדרכה. זה אומר שהרזולוציה הגבוהה שאנחנו השתמשנו בה ולאורך זמן מאפשר להציג תמונה מורכבת ובלתי צפויה של התנהלות הולכי רגל במרחב העירוני, בעונות שונות, בימים שונים. ולמצלמות אבטחה עירוניות יש פוטנציאל עצום לניתוח דפוסי תנועת הולכי רגל. בנוסף לזה אני אגיד שאני כאדריכל ומתכנן בעיריית תל אביב, הכלים האלו, הניתוח הזה יכול לתת לי ערך מוסף כאשר אני מחליט איפה למקם את ההצללה, איפה למקם אפילו את המגדלים, את המשמעות שיש לזה על ההצללה והצורך בהם. בשיחות פנימיות אצלנו בעירייה, אנחנו מבינים שיש לכך השפעה על מועדים של ניהול הרחוב, בין אם זה איסוף השפעה או עבודות ברחוב, כך שיש לעבודה הזאת משמעות מעבר למחקר עצמו והמשמעות מחקריות, אלא גם בפועל. תודה רבה. אפשר? לא, אפשר להשאיר. אני תכף אפתח את הבמה לשאלות ככל שיש. אני רוצה להקדים שאלת רקע כזאת. האם אתה יכול לומר דווקא בזכות הכובע שלך גם כמתכנן כרגע בעיריית תל אביב וקודם גם בעיריות אחרות, עד כמה נעשה שימוש בנתונים אמפיריים על תנועת הולכי רגל במרחב, ומה הרזולוציה שבה זה נעשה? אני חושב שיפתיע אותך לשמוע שאין שימוש בנתונים אמפיריים. יש קצת, כן. אבל הם בעיקר נוגעים לתנועה רכבית, ולא של הולכי רגל. זה משהו שנעשה, תנועה רכבית, ספירות מהסוג הזה נעשו לאורך עשרות שנים, זה לא דבר חדש. ובעבור הולכי רגל זה חדש מאוד, ונעשה באופן מדגמי מאוד, ולא מקיף. ועד עכשיו, בעיריות שעבדתי בהן, עוד פחות, אבל כאן בעיריית תל אביב, שאני עובד היום, נעשה בצורה מדגמית בלבד, לא נעשה באופן משמעותי בכלל. מדגמית זה אומר מה? זה אומר ספירות נקודתיות בפינות שונות בעיר, ועל פי הם מסתמכים, ממש פיזיות. כן, אבל לאיזה אורך של תקופה? תקופות מאוד מתגמיות, מאוד זמניות, ממש שעות מסוימות, פעמיים, 3, 4, במהלך מספר חודשים. ועכשיו, שאלה מתוך השאלה הזאת, איך משתמשים בנתונים האלו? אני שוב פעם אגיד שהרבה פעמים נעזרים במה שאנחנו חושבים, בהנחות שלנו, ולא בנתונים, לצערי. והנתונים האלו שהם כל כך חד משמעיים לגבי הזמן הפעילות, הם הפתיעו הרבה אנשי המקצוע בעירייה כשהצגתי להם את הנתונים האלו. ולמרות שיש דפוסים שהם מכירים, כמו אחר הצהריים, את הפעילות שיש בערב, עדיין מתכננים, בין אם זה איסוף השפעה, בין אם זה ניהול של העיר,
בהתאם למה שהם מכירים, ושהם דפוסים שהם מבוססים על הנחות ולא על נתונים. בנוסף לזה, הנתונים שנעזרים בהם, הרבה פעמים הם סטטיסטיים וחברתיים ופחות אמפיריים. הם נעזרים בשאלונים, דברים מהסוג הזה. אוקיי. טוב, אני אפתח עכשיו את הבמה לשאלות מהקהל, אז אם יש מישהו שרוצה לשאול, פשוט מוזמן או מוזמנת לפתוח את המיקרופון ולהתפרץ, כנהוג אצלנו. היי, היי אבי, היי אור, מה שלומך? בסדר, תודה. ההרצאה מרשימה ביותר, הנתונים מרשימים ביותר, אבל בסוף ההרצאה מאוד חסר לי הצעות קונקרטיות של מתכנן, איך לפתור את הבעיות, איך לספק הצללה, איך לספק מגן מפני גשם, מפני רוח, זה מאוד חסר, הנתונים הם נפלאים, אבל מה השימוש בהם? אוקיי, אז אני אחלק את זה לשני דברים. אחד, המחקר, כרגע בסמינר הזה אני מציג את המחקר. אני לא מציג את הפתרונות. פתרונות זה בין אם זה בפועל מה שאני עושה במסגרת התפקיד שלי בעירייה. יש מנעד פתרונות, פתרונות אנשי מקצוע, בייחוד בעירייה, מכירים אותם, אנחנו נעזרים בהם, משתמשים בהם. יכול להיות שיש דברים שאפשר עוד לחקור עוד ולגלות, אבל הפתרונות למעשה הם בשימוש. הבעיה, או שאלת המחקר כאן, היא האם יש השפעה של אקלים על דפוס של הולכי רגל, ואנחנו כאן מגלים תופעה מאוד לא אינטואיטיבית, שדווקא כשעומסי החום גבוהים, הנפחים גדלים. זה אומר שהכלים שיש לנו להצללה, הכלים שיש לנו, שאנחנו מכירים, הכלים שיש לנו להפחתת עומסי חום, בין אם זה, יש מנעד כלים מוכר וידוע, הם לא בשימוש ברחוב, הכי עם נפחי התנועה בין הגדולים במדינה, ללא הצללה. כשאני מציג את הפרויקט הזה, כשהצגת את המחקר הזה לאדריכל העיר, ליואב דוידוס, אז המענה היה, אנחנו יודעים. אז אני חושב שהתשובה הזאת אנחנו יודעים, וכשאנחנו מכירים ומגלים את נפחי התנועה האלו, ואנחנו עדיין לא נותנים מענה, אני חושב שזו הבעיה עצמה כרגע, לי כאיש מקצוע בעיריית תל אביב. אז לשאלתך בתמצות, למעשה שאלת המחקר לא התעסקה בפתרונות, היא התעסקה בנתונים עצמם. אתה לא חושב שכדאי להרחיב את זה גם למתן פתרונות אפשריים? לנתונים המרשימים שהראית? כן? הצגת, אני חושב לא במסגרת המחקר, זה יהיה במסגרת מקצועית. במסגרת מקצועית של עיריית תל אביב ככל הנראה. אני רוצה להוסיף פה משהו, מוטי, אתה יכול לחזור אולי לאיזה שקופית בהתחלה שרואים צילום יפה של רחוב קפלן? הדבר הטרגי ברחוב קפלן זה, כמו שאפשר אולי להבין מהצילום, זה שזה רחוב שעבר תהליך יקר מאוד של במרכאות שדרוג, במסגרת בעצם השימור או השיפוץ של אזור שרונה וההפיכה שלו לפארק עירוני, ובמסגרת התקציבים המאוד גדולים שהושקעו שם, כולל מנהור תת-קרקעי לתנועת רכבים וכולי, הרחבה של הכביש, גם בסופו של דבר נזכרו שצריך עצים, ומצבם של העצים הוא כפי שרואים בתמונה, אולי אפילו יותר גרוע היום, כי זה צילום כבר קצת ישן. עכשיו, במקרה כזה של רחוב שהוא רחוב בהפניה של מזרח-מערב, ועם דגש על זה שאין לו חזית של בניינים משמעותית ורציפה, אין ברירה, ואין פה הרבה הפתעות, אלא לטעת עצים או לחילופין, לבנות הצללות בנויות, אבל מאוד מאוד מסיביות, מה שכנראה עולה הרבה יותר כסף, ואפילו בתשתית הבסיסית של עצי הרחוב פה לא השקיעו,
כאן הפתרון אגב הוא מאוד מאוד פשוט, הפתרון הוא לפתוח קצת את הקרקע, לארגן בתי גידול כמו שצריך, אולי להוסיף סדרת עצים נוספת, והדבר הזה כנראה יפתור את הבעיה. זאת אומרת, הפתרון פה הוא לא, אין פה בעיה של מקום, או אין פה בעיה של הבנה של איך מגדלים עצים, יש פה פשוט חוסר מס של העירייה, וייתכן שזה ישתנה, אני לא יודע, כי מה שאנחנו רואים באזורים אחרים סמוכים זה שכן, העירייה בהחלט השקיעה, אולי מאוד ירחיב על זה, לא מעט כסף לנטיות מסיביות ביותר לאורך דרך בגין, נכון? כן, שדרת הקריה זה נקרא. שדרת הקריה, ואני חושב שפשוט שכחו בדרך שגם יש פה את רחוב קפלן, זה הכל. אני אז ארחיב גם על זה, כשאני כמתכנן של האזור הזה, אחת ההצעות שלי, שאני בוחן, שאנחנו נגיע לשם כאשר פינוי הקריה יעשה, ואם זה יעשה, כיום התכנון הוא תכנון מראה של פארק שרונה לצד השני, לצד הצפוני. זאת אומרת, הקריה עצמה תהיה רחבה מאוד גדולה, עם סוג של פארק כזה, לא שומעים. מקיף אותו, ההצעה שלי והבחינים שבין הרוחב והמדרכה ייתן מענה מספק. סליחה? אתה שומע אותי? לא שומעים. נתקעתם במקוטע, בנגיד כך. אוקיי. אז אני אחזור. כמתכנן של האזור בעיריית תל אביב, אני מכיר את התוכנית ומנסה להשפיע ולשנות את התוכנית שקיימת לצפון הקריה. כיום היא למעשה מראה של פארק שרונה לצד הצפוני, לדופן הצפונית של הרחוב. ההצעה שלי בעקבות הנתונים שאנחנו מגלים כאן הוא לייצר גם לייצר אלמנטים שמאפשרים הצללה מסיבית בדופן הצפונית של הרחוב, וגם בינוי באופן כזה שמייצר את ההצללה שלו באופן טבעי על כל הרחוב. אבל זה משהו כללי ובאמת לא קשור למחקר, הוא קשור לנתונים שאני מחלץ מהמחקר לתפקיד שלי כמתכנן עירוני בעירייה. אני חושב שהבעיה של קפלן שהבניינים נסוגים מהרחוב, אין כבר בניין אפס או נכון, נכון, זו בעיית הבעיות, נכון. כולל הקריה שבכלל לא מתייחסת לרחוב הזה, וזה הופך להיות רחוב חשוף שאנשים רק עוברים בו, נכון. לא מסתובבים בו, לא מטיילים בו, לא קונים בו, זו בעיית הבעיות של הרחוב. אז במסגרת הזו צריך למצוא פתרון שייתן הצללה. עצים לדעתי לא מספיק, אתה רואה פה עצים עלובים לגמרי. כן, עצים גם אם ניתן להם את התנאים הנכונים, ייקח בערך עשור עד שהם ישפיעו, ולכן זאת בעיה אגב לא רק של רחוב קפלן, צריכה להיות מחשבה גם על דברים זמניים שיהיו שם. אנחנו עוד לא שם, אנחנו ממש, זה לא רק בתל אביב, בכלל בארץ אין בכלל מחשבה ארוכת טווח כזאת. מה שאמרת אבי לגבי באמת האומללות של הרחוב הזה כרחוב, רק מודגשת כשרואים כמה אנשים עוברים בו. זאת אומרת, זה אחד מהיתרונות של כלי ניטור כזה, אתה מבין? זה מעבר, כן, זה מעבר, זה לא רחוב של חוויה. נכון, וזה כזה בזבוז כי עוברים בו כל כך הרבה אנשים. זאת אומרת, יש פה מה שהפתיע אותי גם קצת בנתונים, זה הכמות האדירה של אנשים שעוברים שם, שאם אני הייתי יושב בכיסא בעירייה, הייתי אומר, חייבים לעשות עם הרחוב הזה משהו, כי יש שם קהל שבוי ענק שלא מקבל תשובה, ואולי גם בדרך אפשר לתת לו חוויה הרבה יותר מוצלחת, אולי להשאיר אותו גם יותר ברחוב, כי גם... אבל תראה מה שהעירייה התחילה לעשות, למשל, בקפלן, על הגשר, התחילו לבנות שם מצללות. נכון, שמו שם מצללה בכל צד. למה לא להמשיך את הפתרון הזה גם ברחוב, במדרכה עצמה? אני איתך. אני פחות בשימוש בעיצוב הזה, אבל כן, הצללה זה חשוב, יש דרכים אחרות לייצר את זה.
כן, אבל אני במחקר כמו שלך הייתי כדי להשלים אותו, אתה צריך לתת פתרונות מעשיים, פתרונות קונקרטיים, אדריכליים ואחרים, בעקבות הנתונים המרשימים שהראית. אני חושב הסעיף הזה מאוד חסר במחקר. קיבלנו. עוד מישהו רוצה לשאול? דני? אתה... כן, אשמח לשאול שאלה. קדימה. קודם כל, תודה רבה למצגת, באמת נושא מאוד מעניין, ודווקא הייתי רוצה להתמקד לא בהיבט המעשי, אלא בהיבט התיאורטי, נגיד ככה, שעולה מהמחקר הזה. זאת אומרת, מה היה, אתה מוטי ציינת דברים שלא ציפית למצוא, אבל השאלה היא, האם יש משהו פה שיכול לתת רגל להמשך מחקר בהיבט התיאורטי? זאת אומרת, מה היה לא צפוי, אלא לא אינטואיטיבי שמצאת? אחד הדברים שציינת, יכול להיות שזה הדבר העיקרי, אני לא יודע, יכול להיות שיש דברים נוספים, זה עצם העובדה שכביכול החום לא משפיע על כמות האנשים, או משפיע לא בהרבה על כמות האנשים שעוברים שם. ואחת השאלות התיאורטיות שהיא אולי פרובוקטיבית, ובטח אור לא ישמח לשמוע אותה, זה אולי כל ההתעסקות הזאת בהצללה היא טעות. אולי אנחנו באמת עם של גיבורי על, שבין השאר מסוגל גם ללכת ברחובות כאלו, בכיף ובשמחה, ולא צריך להשקיע לא מחשבה ולא מאמץ והצללה ולעשות לנו נעים. אז אני חושב שאני מסכים איתך שכאן יש מקום להשלים ולמחקר המשך, והוא להיעזר בשאלונים כדי לבחון מה חוויית ההליכה ברחוב. ושאלונים יכולים אינטנסיביים ובנויים טוב, יכולים לתת איזושהי עדות מהשטח, מהולכי הרגל. עכשיו, אני נעזר ברקע תיאורטי ומחקרים אמפיריים שנערכו על חוויית הולכי רגל, או באופן כללי על אנשים, איך עומסי חום משפיעים עליהם. זה מחקרים שהתחילו, שאני נעזרתי בהם, התחילו מסוף מאה ה-19 ועד לימינו אנו בשיטות שונות, וזה חד משמעית שעומסי חום משפיעים על בני אדם באופן שווה בכל, אנחנו עושים פחות או יותר אותו דבר בכל העולם, ועומסי חום הם מקשים על גם בריאותית וגם בחוויה עצמה, על הולכי רגל במקרה הזה, כך שלא הייתי מבטל את ההיבט הזה אפילו שאין לי את הנתונים האמפיריים שמגבים את זה. מה שכן מעניין הוא שבימי שישי, כמו שציינתי, ימי שישי זה התמונה היחידה שכן עונה איכשהו על מה שאני ציפיתי שאני אראה במהלך השנה. ימי שישי זה ימים שבהם אנשים בוחרים כמובן לרוב לצאת לבלות, בין אם זה לקניות או בין אם זה למסעדות. במיקום הזה זה ככל הנראה כנראה שזה בילוי בגלל השימושים שנמצאים שם, והעלייה הגדולה נצפית דווקא בעונה הקרה. אז יכול להיות שיש משהו בחוויה שאנשים עדיפים ללכת כשנעים יותר מאשר כשחם יותר, כשיש להם את הברירה הזאת. אז אני חושב שזו התשובה. שלא ישתמע לרגע שאני כופר בעקרונות האלו, כן? רק שיכול להיות שיש דברים שכשאנשים הולכים ברחוב, יש דברים אחרים שהם גם חשובים, נכון. ואולי, אני לא בטוח שאנחנו יודעים לשקלל אותם, זה הכל. אני מסכים איתך, נכון. זה אזור שאותו המחקר לא יכול היה לענות עליו. בשיטות שלנו. כי לא עשית שאלונים. כי לא עשיתי שאלונים. זה לא היה אופי המחקר. אני רוצה פה להעיר איזושהי נקודה שקצת נסתרת כי דיברנו על אקלים, אבל מה שאותי די עניין בתוצאות היה לראות שמספיק הבדל של 200 מטר בין שתי מצלמות ברחוב קפלן,
כדי לייצר לא רק הבדלים כמותיים בין כמויות האנשים שכל מצלמה קלטה, אלא גם נגיד במקצב היומי, שלא היה זהה, היה שונה. וזה אומר שבעצם יותר אנשים הגיעו לחלק היותר מזרחי של קפלן, זה שיותר קרוב לצומת השלום, וחלקם פשוט לא המשיכו הלאה. כנראה הם ברחו למקומות אחרים, כנראה ברחו לתוך פארק שרונה, וזה אומר גם שכשאנחנו עושים את הספירות האלה, אנחנו צריכים להיות יותר זהירים, אם אנחנו רוצים להסתכל קצת קדימה על יישום דומה של הטכניקה הזאת, ולהבין היטב איפה אנחנו מתבוננים ואיפה אנחנו מציבים את המצלמות, כי לפעמים, זה לא אומר שבכל מצב זה יהיה ככה, אבל באמת כל מקטע רחוב, לפעמים בגלל המיקום היחסי שלו למקטעים אחרים, הוא יכול להראות דפוסים שונים, ואנחנו רואים פה באמת לאורך אותה רצועת הליכה, דבר שאותי קצת הבטיח. אנחנו חשבנו שתהיה התאמה הרבה יותר גבוהה בין שתי המצלמות האלה. אז זה עוד משהו קצת יותר תיאורטי, שאולי גם מרמז שאנחנו לא מבינים עד הסוף את נושא ההליכה, למרות שיש מחקר ארוך שנים על הנושא הזה, כולל מחקר כמותי. צריך להבין למה אנשים הולכים ממקום למקום, למה הם עוברים למקומות מסוימים וכו'. טוב, יש עוד הערות, שאלות? אופיר, אני עכשיו, אם אתה שומע, אז אני אגיד לך תודה רבה על שיתוף הנתונים, והמחקר הזה לא היה מצליח לעשות בלעדי בינת בישראל וסיינאפס אי שם במזרח הרחוק. כן, בבקשה. שומעים אותי? שומעים היטב. כן, קודם כל תודה, זה תחום שהוא מאוד מעניין אותי, דווקא לשמוע, אני בא מהפן הטכנולוגי באמת, של כל העולמות של ה-AI והבינה המלאכותית, ולראות ולשמוע מה באמת אפשר לעשות עם הכלים האלו היום, גם בעולם של התכנון העירוני, זה משהו שחדש לי, אני למדתי, אני חושב, גם מהשיחות שהיו בינינו, וגם עכשיו מהשיחה למדתי הרבה מאוד, ואני אקח את זה איתי הלאה, לעיריות נוספות, שאולי העולמות האלה כן מעניינים אותם. ננסה לשכפל את הפתרון הזה. קודם נגדיל גם את זה בתל אביב ונרחיב את זה, אתה יכול להגיד על זה משהו? אופיר? און רקורד או אוף רקורד, זה איך שאתם רוצים? להגיד על הרחבה של דבר כזה. של המחקר. אז קודם כל כן, אנחנו באמת, כל הרעיון הזה, לפחות בעולמות האלו, בא בעצם גם מנתיבי איילון, שהם באו דווקא לא לתחקר את התנועה של ההולכי רגל, זה בא יותר מהעולם התכנוני של השבילי אופניים. כשנתיבי איילון באו אלינו וביקשו מאיתנו פתרון, הם רצו רגע לבחון איך נכון לסלול את שבילי אופניים, שמן הסתם בתל אביב, אתם רואים בדיוק מה נעשה, כמות הכלים החשמליים שעולים על הכבישים, במיוחד מתל אביב משנה לשנה, היא רק גדלה וגדלה. והפרויקט הגדול של נתיבי איילון, שנקרא אופני דן, שהם כל הזמן עובדים בעצם בשביל להאריך את המסלולי האופניים, הם רצו ללמוד. אז הם למדו, קודם כל, חלק מהדברים שהם למדו באמת שיש איזושהי בעיה, כי השבילי אופניים לא מופרדים מהולכי רגל, והם הביאו הרבה מאוד נקודות שהן מסוכנות, הרבה מאוד תאונות שיכולות להיות. ואם אתם מסתכלים קדימה, אולי דווקא באזור של הפארק החדש שנעשה בתל אביב, איפה שהיה שדה דוב, אתם תראו שהם באמת שבחלק מהמקומות שם הפרידו, גם זה של תל אביב, אבל הם הפרידו את השביל של ההולכי רגל מהשביל של האופניים, יש הפרדה פיזית. אנחנו הולכים לפרוס את המערכת הזאת לטווח של 5 קילומטרים, מקווה מאוד שהפרויקט ייסגר בכמה חודשים הקרובים, כדי שהם יוכלו ללמוד עוד איך לסלול בעצם בצורה נכונה את השביל האופניים. כל המידע על האנשים, על המגדר של האנשים, על הכמות של האנשים, זה ביי פרודקט בסופו של דבר של המערכת מנתחת את הסצנה, ואז היא יודעת בעצם לשלוף את הנתונים, וזה מהפגישות הראשונות שעשיתי עם מוטי, אמר שזה תחום שהוא מאוד מאוד מעניין אותו. ביקשת עוד דברים, מוטי, אני יודע, אני מקווה שזה לפועל לגבי הליכה בקבוצות, נכון, ועוד כמה עוד דברים מאוד מעניינים, ככה אתגרת את הטכנולוגית, את המערכות, ובתקווה שבאמת הפרויקט הזה ילך ויפרס בצורה יותר רחבה, אני מעריך שנוכל לקבל גם אתם, גם הגוף שלכם, וגם עוד גופים אולי בתוך העירייה, יכולו לקבל נתונים
שבסופו של דבר יוכלו לקחת ולעשות איתם דברים ולשפר בסופו של דבר את החיים של התושבים בעיר. דבר נוסף שאני רוצה להוסיף, תודה. יש לחקור מספר חתכים של רחוב. קפלן הוא מאוד רחב, 45-50 מטר. צריך לראות מה קורה ברחובות צרים יותר, של 12, חתכים של 12, 20, 25, 30, התוצאות יהיו שונות לגמרי. נכון. כרגע אנחנו השווינו לנתונים שהתקבלו באמצעים של סלולר דאטה ובלוטות, וראינו שיש פערים, אבל לא קיבלנו רמת רזולוציה כזו כמו שאנחנו עושים כאן, וזה היה יכול מאוד לעזור. אם היינו מצליחים להשוות בין שני רחובות בטיפוסים שונים, מנחים שונים, כן, גם. רגע, שאלה לגבי ההערה האחרונה. יש פערים מבחינת הנתונים לפי המצלמות ולפי הטלפונים בקפלן? לא, זה היה ברחוב אחר, זה לא היה שם. אוקיי. כן. אוקיי. לא, יש מחקר שעשתה אביטל אנג'ל תחת הנחיה של פנינה פה בפקולטה, והוא מסתיים בימים אלה, שכמויות הרבה יותר גדולות של דאטה, אבל דאטה שמגיע או מסלולרי או מבלוטוס באזורים אחרים של תל אביב, שם הניתוח קצת פחות פרטני, יותר ממוצע. גם היא זיהתה אגב עלייה בהיקף הולכי הרגל בעונה החמה, אבל שם זה היה מאוד כללי ולא ברחוב ספציפי, ולכן אנחנו לא יודעים מה הקשר להצללה, כיוון שמדובר גם ברחובות שמוצגים היטב. אבל זה אומר קודם כל שיש עוד דרכים כמובן להסתכל על הנושא הזה. אפשר לעשות את זה, נגיד ככה, אפשר לקחת את הנתונים האלה ולמצע אותם על חלקים שלמים בעיר ולהבין בגדול מתי הולכים יותר, מתי הולכים פחות. הכוח של כלי כזה שהוא מאפשר לך להתבונן ברזולוציה מאוד מאוד גבוהה נקודה במרחב, וצריך לעשות את זה כמו שאבי העיר מאוד בצדק, לייצר תובנות מעצבים עירוניים, מתכננים עירוניים, לעשות את זה השוואתי בין טיפולוגיות שונות של רחובות, וגם רחובות בהקשרים נגיד רשתיים שונים. זאת אומרת, רחוב קפלן הוא מרכזי מאוד בתוך הרשת הכללית של תל אביב, אבל יכול להיות שרחובות אחרים שהם פחות מרכזיים, אבל עדיין בהפניה דומה, מצב הצללה דומה, כלומר חוסר הצללה, היינו רואים שם בצורה מובהקת הימנעות של אנשים מהליכה בהם דווקא בעונה האחרונה. זאת אומרת, יש פה משהו שמצד אחד הוא עשיר בנתונים, מצד שני מעלה הרבה מאוד שאלות השוואתיות שהמסגרת של המחקר הזה לא יכלה לספק תשובות עליהן. טוב, אוקיי. אם אין עוד שואל אותך, אבל האם אתה רוצה לומר עוד משהו? תודה לך אור, שליווית אותי גם, ותודה לכם. תודה, היה מרשים ביותר, ולדעתי צריך להשלים אותו, יש מה. כן, יש. כן. תודה אבי, תודה דני. תודה. תודה רבה ובהצלחה. תודה. ביי ביי. ביי, להתראות. להתראות.